שלום לכולם, בסרטון הזה אנחנו נדבר על חיישנים של NXT ושל EV3. אז בואו נראה איזה חיישנים יש לנו. יש חיישן מגע, ככה הוא נראה ב-NXT וככה הוא נראה ב-EV3, אוקיי? שהם מאוד פשוטים, וזה בעצם החיישנים הכי אמינים פחות או יותר שנמצאים בערכה. הם מגיבים ללחיצות וזהו בערך. אוקיי? חיישן הבא שאני אדבר עליו זה חיישן אולטרסוניק, שהוא חיישן מרחק, שככה הוא נראה ב-NXT וככה ב-EV3. מה שהוא עושה בעצם זה מודד לך מרחק מהנקודה הזאתי עד למכשול או עצם כלשהו שהוא פוגע בו. הוא שולח קרניים, מקבל אותם בחזרה, ועל פי זה הוא מודד את המרחק, על פי הזמן שלוקח להם לחזור, אוקיי? אז אפשר להשתמש בזה כדי לראות את המרחק שלך מהקיר ולהתמצא יותר טוב במגרש, אוקיי? אלו ואלו זה חיישנים שקיימים או רק ב-NXT או רק ב-EV3, ואני אסביר עליהם שנייה. זה חיישן קול שיש בתוכו מין מיקרופון, והוא מקשיב לקולות, אבל בתחרות ה-FLL הוא לא שימושי עקב כל הרעש שיש מסביב למקצה, ואי אפשר באמת להסתמך עליו. אז הוא לא מומלץ לתחרות הספציפית הזו, נשאיר אותו בצד. שני אלה זה חיישנים מאוד דומים, שבעצם מקבלים צבע כלשהו, והם אומרים לך נתונים עליו. מה זאת אומרת? החיישן הזה זה חיישן בהירות, שמחזיר לך באחוזים כמה בהירות יש בצבע. זאת אומרת, לבן יחזיר 100 ושחור יחזיר 0, או צבעים קרובים לדבר הזה. וזה חיישן צבע, שממש מחזיר לך אם הוא רואה אדום, ירוק או כחול. אוקיי? עכשיו, לחיישנים האלה, יש חיישן מקביל ב-EV3, שאנחנו נראה אותו עוד שנייה, שמאחד את שניהם. זאת אומרת שבתוך הקוד אתה יכול לבחור אם להשתמש בחיישן צבע או בחיישן בהירות. וזה חוסך מקום ויותר יעיל. אוקיי? החיישן האחרון שנשאר לדבר עליו זה חיישן שנמצא רק ב-EV3, שהוא חיישן זווית, חיישן ג'יירו, ובעצם כדאי למקם אותו קרוב לציר הסיבוב של הרובוט, אוקיי? ומה שהוא עושה זה מודד לך את זוויות הפנייה של הרובוט ואת הסטיות שלו. אוקיי? איך אנחנו מחברים חיישנים? אז ממש כמו מנועים, אנחנו משתמשים בכבלים כאלה. אנחנו מכניסים אותם ככה, בצורה מאוד דומה למנועים. עד ששומעים את הקליק, וכדי להוציא, מורידים את הצ'ופצ'יק ומושכים. אוקיי? עכשיו יש לי פה רובוט להדגמה, שמחובר עליו חיישן צבע ובהירות של EV3, כמו שדיברנו קודם, שאפשר לראות את השילוב באמת, שהוא נראה שונה משני אלה. אוקיי? אז החיישן הזה קיים רק ב-EV3, וכדאי למקם אותו כמה שיותר קרוב לרצפה, במרחק מאוד מינימלי, אבל עדיין להשאיר מרווח קטן ולא ממש להצמיד אותו לרצפה. אז אנחנו נחבר אותו ככה, בעזרת הכבל, עד שנשמע קליק. זהו. ועכשיו נוכל להשתמש בו בקוד, והזווית שלו, רק חשוב לציין, כדאי מאוד שהיא תהיה כמה שיותר מונחת לרצפה, ולא בזווית למשל, לא בזווית כזאתי למשל, כי אז הוא לא רואה בבירור את מה שנמצא על הרצפה. זה הכל הפעם, ותודה לכם להקשבה ובהצלחה.